הורדנו את הצדנית, הורדנו את הכיסאות, ואז התחיל הבלגן. עוד לא ראיתי את הרחבה מבפנים. איך שאנחנו באים לשכב על הרצפה, צורכים עלינו מכל הכיוונים, תעופו מפה. כולם להיכנס לרכבים וללכת מפה. אתה לא מאמין שיש כיתות יורים בכל מקום. ואנחנו נוסעים, ואתה רואה חבר'ה רצים ונופלים, רצים ונופלים. אנחנו נוסעים, והכביש היה ריק. ואנחנו קולטים כמה רכבים עומדים בצד הדרך. ואנחנו רואים טנדר טויוטה לבן, בסוף השורה. אנחנו עומדים עם האוטו ככה, הוא בא מולנו וחוסם לנו את הכביש, יוצאים איזה 10 ומרססים אותנו. פשוט צרחתי לשמיים. אילן הוריד לי את הראש, את הילדה הורדנו למטה, הבחורה. פרסס במקום, נוסע ומרססים לנו את הצמיגים. פחד אלוהים. אני בחיים שלי, אני לא ילדה קטנה, בחיים שלי, לא פחדתי בצורה כזאת. ואז קלטתי את המושב הזה, את היישוב הזה, יחיני. והייתה מיגונית ממש בכניסה. ואני והחברה, שאני, נכנסנו לתוך המיגונית. ואחר כך דרך סרטון הבטחה, אני רואה שהוא יוצא מהמיגונית, אילן, הולך לבגאז' של האוטו, פותח אותו. פותח את הבגאז', ואז רואים את הטנדר של המחבלים מגיע. הוא ראה אותם, רץ חזרה למיגונית. אני לא רואה כלום מה קורה בחוץ. אני עם הראש ביני והיא ככה, הוא נכנס למיגונית, הוא מחבק אותי, אומר לי, אתי בסדר, ונותן לי את המפתחות של האוטו. אני מרימה את הראש, הוא לא היה. לא ידעתי מה קרה איתו, כי לא ידענו מה קרה בחוץ. אני מרימה את הראש, איזה 4-5 מחבלים בתוך המיגונית, עם קלט שניקות שפלופים על הראש שלי. אילן איננו. זרקו אותנו החוצה מהמיגונית, ומלווים אותנו לשער עם איומי נשק על הגב שלנו, לרכב שלהם. עכשיו, הם מלווים. הרוב הלכו עם אילן לתוך המושב. איכשהו נגע לי בכתף, הוא פשוט עשה לי איזה משהו, ונכנסה בי כל כך הרבה שנאה, וכל כך הרבה כנראה כוח. המגע של היד המזוהמת שלו בכתף שלי, משהו קרה. הם סגרו אחרינו את השער והשאירו מחבל אחד. ופה אמרתי, זה הזמן. חתכתי לו מתחת לאף. הייתי צריכה להגיע, להתחבא מאחורי הרכב. נכנסנו לשתנו לבגאז' והיא רצתה ממש לסגור את ה... אמרתי לה, לא, צריך להסתכל. אז אני מציצה ואני רואה שתי חיילי מג"ב. מגיעים, כנראה הם שמעו, הם היו בשמה ושמעו את היריות. זה כאילו אלוהים שלח שני מלאכים. אתה כבר לא ידעת מי מחבל ומי לא. אבל ראיתי בחורה, מגבניקית. אמרתי לה, זה שלנו. והם התחילו לדבר, ואז אני מוציאה יד מהבגאז' ואני עושה לו סימן, ואני מסתכלת בחריץ ואני קולטת שהוא רואה אותי, יש לנו קשר עין. פתחתי את הבגאז' צרחתי, אני בחיים שלי. לא השתמשתי בקול שלי בצורה כזאת. אמרתי לו שיורים עלינו ויש מחבלים, כי הוא ראה אחד. עכשיו, אני קמה, מתחילה ללכת, ואני רואה שאני לא יכולה לזוז. חזרתי חזרה, זאתי אותה מהבגאז', נתתי לה יד, אמרתי לה, את גיבורה, לא כואב לך כלום. חייבת לרוץ מפה. והוא הגיע, הקצין הזה שהציל אותנו, כולו פצוע, גורר רגל, פצוע בכתפיים, רגליים. הגענו לסורוקה, פינינו, הוצאנו אותם, קודם כל. ומשם הצלחתי להשיג מישהו, איזה מלאך שפשוט ראה אותי בחוץ, בוכה לא ידעתי, הייתי בלי כלום עליי, לא היה לי טלפון, לא היה לי כסף. הוא חיבק אותי. אמר לי, בואי נשב. לא זוכרת מי הוא בכלל. אבל זה מי שהייתי צריכה באותו רגע. שמתי עליו את הכתף, ופעם ראשונה שפשוט... צרחתי. שם היה הנפילה. הרשיתי לעצמי. ורק בבית שראיתי את הילדים, סיפרתי להם